אנחנו בחוף הצוק, הדגלים אדומים, כל הזמן מזיזים את הקהל מדרום לצפון. יופי, תיקח את הילד ותעבור יותר צפונה איתו, עם שתיים. המציל הוא ממש טוב. תהיה קרוב אליו. הוא דואג, יש המון אנשים, והמסעדה מפוצצת. אנחנו מתחת למלון מנדרין, ויש לנו פה שמשייה, ויש לנו פה כיסאות, שרוני כבר דאג לנו לפני שבאנו, ונמצאים פה משפחת מושיקה, משפחת אברמוב גלו, ומשפחת כהן. ואנחנו מאוד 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 נהנים. אני לא נכנס למים, אבל כיף לי.